אני רוצה להסביר למה זה חשוב לנתח טקסטים בקורס להבנת הנקרא. אז בוא אתה תסביר לי למה אתה חושב שזה לא חשוב, ואז אני אכנס בך ואני אסביר למה זה כן חשוב. אתה רוצה שאני אכנס בך בלי שתסביר? אוקיי, בוא תסביר בבקשה למה אתה חושב שזה לא חשוב. אני חושב שאני לא רואה את הקשר. כי? אני לא רואה את הקשר הישיר. אוקיי, לא רואה קשר ישיר, כן. אוקיי, תראה. הוא אומר שהוא לא רואה קשר ישיר בין לנתח כתבה בוויינט לבין, לבין מה? רגע, לבין מה? לבין? להתקדם רוחנית. לבין להיות אלוהים, לבין להגיע להערה רוחנית. קודם כל... לא רואה קשר, אבל לא חזר. קודם כל יש פה כמה דברים. קודם כל, ברגע שאתה לא מבין, יש בזה הרבה דברים. דבר ראשון, אם אתה בא לשמוע אותי, סתם, ברמה הלוגית, אם אתה בא לשמוע אותי, זאת אומרת שאתה חושב שאני יכול לחדש לך משהו. עכשיו, אם אתה חושב שאני יכול לחדש לך משהו, ואתה רואה שאני מנסה להבין כתבות בוויינט, ואני אפילו מנסה ללמד אותם ברצינות, זאת אומרת שיכול להיות שאני יכול לחדש לך פה עוד משהו, לחדש לך מה הקשר שבין כתבות בוויינט לבין הערה רוחנית. אבל זה עצמו חידוש. זאת אומרת, להבין למה אני כל כך מתעקש שתבין מה כתוב פה, זה עצמו יפתח לך אולי כיווני חשיבה חדשים. עכשיו תסתכל. זה חלק מהחיים, לצורך העניין. אוקיי, הכתבה וואנט, עכשיו. כשאתה אומר, אני לא מבין איך זה קשור להערה רוחנית, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אני לא מבין איך המציאות הזאת קשורה אליי. אתה אומר, אני לא מבין איך, איפה האחדות של המציאות. וזה בדיוק מאותה סיבה שדיברנו פעם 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 על הקטע של היכולת שלך ליהנות מכך שאתה מלמד מישהו מתמטיקה. זוכר? ואמרתי לך, מתוך, תנסה להבין יותר טוב את המתמטיקה שאתה מלמד אותו ואז תגיע יותר טוב לאלוהים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. הטענה המרכזית שנאמרה כאן קודם בהפסקה היא שהמוח עושה את הפעולות האלה באופן אינטואיטיבי, אסוציאטיבי, למה צריך לנתח את זה, נכון? בוא תסביר אתה למה אתה חושב שזה מיותר ההתעסקות לנתח את הדבר הזה. אני חושב פה. לא, לא, אתה חושב שזה מעניין בקטע אינטלקטואלי, אמרת שתוכל להבין מישהי, לא, אני יכול להבין דברים, זה כמו ש... עוד הפעם, זה לא משנה... לא, אני רוצה שתסביר למה זה מחויב, קריטי, להבין, להיות מסוגל לנתח כתבות בוויינט ברמה של כל מילה, מה המשמעות של הוו, מה המשמעות של הנון, למה זה כתוב הפוך. חייב להבין את זה. בלי זה אין שום אפשרות בעולם שתבין את עצמך. למה? אז אני רוצה להסביר למה. אז מה, כל מיני כבוד מבין ברמה הזאת שאתה מדבר אליה, זה חיים אנשים ומצליחים ומגיעים... עושים הכל, אבל אף אחד לא מבין את עצמו עד הסוף, נכון? אבל לא יודע, החיים מדורשים מאיתנו לא הבנה עמוקה עד הסוף, והיא חלקית, כי זה צורת החיים שלנו. אולי כן. רק רגע, אני חושב, כי אני רואה את זה. הוא שואל שאלה בסך הכל. ברור. בסדר. אני, החיים מבחינתי לא דורשים ממך כלום. מה שאתה עושה, מקובל. לא דורשים ממך כלום. עכשיו, בא בן אדם, והוא יש לו דרישות. הוא אומר, תראה, אני דורש להבין את עצמי עד הסוף. אני אומר לו, אתה דורש להבין את עצמך עד הסוף? בוא תתחיל להבין כתבה בוויינט. אם אתה לא מבין כתבה בוויינט, לא תבין את עצמך עד הסוף. אין לי דרישה, מה שאתה מקובל. אבל הבן אדם אומר, אני יש לי דרישות להבין את עצמי. אתה רוצה להבין את עצמך, אתה צריך להבין מה כתוב פה בוויינט. עכשיו, מה הקשר שבין הדברים? אני אסביר לכם. אחת הטענות הכי מרכזיות, אני אחזור עוד פעם איתה, תראה, הדברים האלה ברורים, למה צריך להסביר אותם? תשובה, מה הדבר הכי ברור? מה עשינו בשיחה הקודמת? לקחנו טקסט, והתחלנו לנתח איזה מחשבות עברו לי במוח, בתת מודע שלי, כשקראתי את הטקסט הזה. מה קראתי? ובגלל שהייתה כתובה המילה הזאת, פירשתי ככה. בגלל המילה הזאת, פירשתי ככה. ואם לא היה כתוב... אבל אתה אומר, למה אני צריך את זה? מה זה נותן לי שאני מבין? הבנתי מה כתוב, מה אכפת לי, מה חשבתי לפניכם? כי יש דבר אחד שאתה מבין אותו הכי אינטואיטיבי, הכי אינסטנקטיבי, שאתה לא יכול לא להבין אותו, והוא שאתה קיים. שאתה קיים. והשאלה את השאלות הכי שאלתית, זה איך אני מבין שאני קיים? מה גורם לי להבין שאני קיים? מה עובר לי במוח לפני שאני מבין שאני קיים? אוקיי? אתה יושב מולי ואתה אומר לי, אליעד, אני. מה זה אני?
מה יש לפניכם? מאיפה זה בא אני הזה? מה יש? אני אומר לך, עכשיו אני אומר לך כזה דבר. כך נגיד, כתבה בוויינט. הייתי על סף התקף לב ובגעתי בזוגיות עם אשתי. עכשיו, אתה מבין את זה בצורה מסוימת. למה אתה מבין את זה ככה ולא אחרת? עכשיו, אתה אומר, מה זה אכפת לי? אבל הבנתי. אבל אתה רוצה להבין מה היה לך בתת מודע לפני שהבתת מודע ידעת שאתה קיים. תראה, יש, הנה קיר. כשאתה אומר, הנה קיר, אז בתת מודע שלך יש, אני פה רואה קיר. זאת אומרת, הנה קיר, זה אני פה רואה קיר. זאת אומרת, האני קיים, הוא נמצא מאוד, הוא בתת מודע, הוא נחשב לאחי ראשון. למרות שהוא לא אחי ראשון, אבל הוא אחי ראשון עכשיו. אוקיי? עכשיו, אתה רוצה לגלות מה יש בתת התמודע. זאת אומרת, בעומק של התת מודע, יש אני קיים. אבל אתה אומר, ומה יש לפני האני קיים? נכון? עכשיו, מה אתה בעצם, שבן אדם אומר, אני רוצה לדעת מה יש לפני אני קיים, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, אני רוצה לקחת את ההבנה הכי אינטואיטיבית שלי ולגלות מה יש לפניה. אז אני אומר לו, אתה רוצה, כי מה הדבר הכי, הכי בסיסי, כאילו, שאתה לא מנסה להבין אותו, שאתה לא צריך להבין אותו, שאתה לא מתבלבל, שאתה קיים. אבל אתה אומר, איפה זה בא? מה זה נקרא? מה יש מאחורה? אז אני עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים, כתבה בוויינט, לוקחים משפט. השמנה נבע משילוב של גנים ובעיקר רגלים לא בריאים. אוקיי, מה הבנתי? רגע, אם זה לא כתוב פה, אז למה הבנתי את זה? אם היה כתוב אחרת, למה זה? מה בעצם אנחנו לוקחים? אנחנו לוקחים הבנה ומנתחים איך היא הגיעה. מה עבר לך בתת מודע לפני שהבנת את הפירוש של המילים האלה? עכשיו, ברגע שהבן אדם לוקח משפט בעיתון ומנתח מה בתת המודע שלי הבנתי לפני שהגעתי לאוטפוט של הפירוש הסופי, הוא בעצם מתרגל את היכולת שלו לקחת הבנות אינטואיטיביות, הבנות אינסטינקטיביות, ולגלות מה יש לפניהם. ואז אתה משפר את היכולת הזאת, אתה אומר, עכשיו הבנתי למה אני חושב שאני קיים. מה בעצם? אני אסביר עוד פעם. אנחנו לקחנו, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגית עם אשתי. וכולם הבינו את זה בצורה מסוימת. ואז אמרתי, רגע, למה הבנת את זה ככה? מה בעצם? מה מהות השאלה? מהות השאלה זה לקחת הבנה אינטואיטיבית ולנתח מה יש מאחוריה. עכשיו, מה הדבר שאתה רוצה יותר מכל במוצר שלך? לדעת מה יש מאחורי ההבנה האינטואיטיבית הכי חזקה שלך שהיא השתקעה. אבל אם בן אדם, אני אומר לו, בוא תנסה להבין מה יש מאחורי ההבנה האינטואיטיבית הזאת, עזוב, זה להעמיק, זה חפירות, מי יש לו כוח להבין למה הבנתי את זה ואת זה? אז איך הוא יבין מה היה לפני שהוא חשב שהוא קיים? כן, בשביל מה אני צריך לסק? הבנתי... זאת אומרת, זה בעצם תרגול, זה סוג של תרגול. אבל למה אני אתרגל את זה במקום ללכת ישר במקום? אני קיים, למה אני קיים? כי זה התחושה, שזה התחושות שלי. אבל שנינו יודעים שאתה מנסה כבר 30 שנה ללכת למקום הסופי ואתה לא מצליח. כי אני מנסה להרים את עצמי עם הידיים. לא מצליח, נו. לא, רגע, שנייה. יש בטום וג'רי, יש משהו יפה, שג'רי קלט שהוא הולך לקבל בעיתה מאיזה חתול. לא מטום, מחתול אחר. ואז הוא אמר לו, בוא אני אחסוך לך. אז כאילו ג'רי הרים את עצמו באוויר, ואז נתן לעצמו בעיתה, ועיף את עצמו. אילו ג'רי התרומם באוויר, ועם הרגל של עצמו נתן בעיתה לעצמו, ועיף את עצמו. זה מובן שלי אפשרי בזה זה אפשרי, למרות שיש לזה גם משמעות, מה זה אומר? בכל מקרה תסתכל, אתה דומה, כמו כל בני האדם בעולם, זה לא פרסונלי מולך, לבן אדם שקם כל בוקר, הולך למסעית ממול ומנסה לדחוף אותה. 30 שנה קם בבוקר, דוחף את המסעית, לא מצליח, אומר, טוב, תראה, אי אפשר לדחוף את המסעית. עכשיו, מה אני אומר לו? אתה רוצה לדחוף את המסעית? סבבה, בוא אלה לחדר כושר. תתאמן בזה, 5 שנים, 6 שנים, בסוף אתה בא למסעית, ועם האוזן שלך אתה מוזיז אותה שמאלה. במציאות זה ככה, עם האוזן אתה מחבר מסעית לאוזן ומושך את המסעית. נכון, אתה צודק. נכון. אבל... אבל לפני... התפקיד שלו הוא במשך 30 שנה, ונעזור לדחוף ככה.
נכון. זה חלק מהתפקיד של המשחק החיים שלנו. נכון, נכון. מה שאני בא לומר, המטרה המוצהרת שלך היא לגלות מה היה לפני שהעולם היה קיים. בוא נחדד את זה עוד יותר. ההבנה הכי אינטואיטיבית היא, שמשהו קיים. זאת ההבנה הכי בסיסית, גם לפני אני קיים. משהו קיים בטוח, נכון? יפה. עכשיו אתה אומר, אני מבין שמשהו קיים, אבל למה אני מבין שמשהו קיים? מה יש מאחורי ההבנה שמשהו קיים? מה זה קיים? מה יש מאחורה? אני אומר לך, אתה רוצה להבין מה יש לפני ההבנה הכי אינטואיטיבית? כך הבנות אינטואיטיביות אחרות, כמו לדוגמה, אני בטוח שמשהו. למה אני בטוח שזה ככה? עכשיו, אותו דבר ברמת טקסט. אתה קורא טקסט, רגע, נכון שהבנת משהו מסוים? למה הבנת את זה? למה לא הבנת אחרת? עכשיו, שאתה אתה כאילו בתהליך, למה דיברנו 40 דקות על, שני... כי זה כאילו לקחת דבר שקרה בפחות מרגע, כי את הפירוש, אתה הבנת אותו בחצי שנייה. תתרכזו טוב טוב. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגות עם אשתי, בתוך שנייה הבנת את הפירוש. עכשיו, אנחנו לוקחים את השנייה הזאת, וצוללים לתוכה 40 דקות, מה קרה בתוך השנייה הזאת? בשנייה הזאת שהבנתי המילה ופגעתי, מה הפירוש שלה, מה קרה שם? עכשיו, כאילו לקחנו פריים בסרט, ופתחנו אותו ל-40,000 פריימים, עכשיו בוא נראה אחד. אוקיי, עכשיו. מה זה נותן? שאתה לוקח את החוויה של אני קיים, החוויה של אני קיים, כמה זמן לוקח לך להבין אותה? לא שנייה. בלדי. זה, נכון. עכשיו, החוויה שמשהו קיים, כמה זמן את זה לוקח לך להבין? פחות מהאני קיים אפילו, כאילו... משהו קיים, אני קיים. כאילו, אני קיים. קודם קיים, אחר כך אני קיים. עכשיו תסתכלו טוב טוב. הפירוש, מה המשמעות של ו... הבנת אותו בשנייה. אם עכשיו אני לוקח את השנייה ומחלק אותה למיליארד יחידות, כמה זמן לקח לך לחשוב על זה שמשהו קיים? 1/1,000,000,000, נכון? יפה. עכשיו אנחנו צריכים לקחת את ה-1/1,000,000,000 הזה, ואותו עכשיו לפתוח לי למיליארד, ושם אני אסתכל מה קורה. אבל זה אותו תהליך. זאת אומרת, אתה לוקח את התהליך של למה, כאילו בשנייה אחת אתה כאילו מרגע, אוקיי, פתאום באה לי מחשבה שאומרת לי פירוש מסוים לגבי המשפט. מאיפה המחשבה הזאת הגיעה? מה היה מאחורה? אתה כאילו לוקח את הפריים של המחשבה, אתה כאילו לוקח את המחשבה, בוא נראה מה היה בין שתי המחשבות. כמו שאומרים, תסתכל בין המחשבות, יש שקט. אז אני אומר, תסתכל בין המחשבות, יש המון רעש. אוקיי, זאת אומרת, יש מחשבה, נגיד קראת הטקסט, ופתאום באה לך מחשבה שפרשה את הטקסט בצורה מסוימת. עכשיו אני אומר לך, בוא תסתכל ברווח שבין המחשבות, בוא תראה מה קרה שם, אתה תראה שם עולם שלם. לא תראה שם שקט, תראה שם עולם שלם של דברים שקרו. כאילו תראה מאיפה הגיעה המחשבה של הפירוש. ואז אם אתה מבין את זה ואתה מסוגל לראות את מה שקורה לך בתת מודע, אז עכשיו אתה יכול גם לקחת את המחשבה שאומרת אני קיים ולראות רגע מה היה לפני, מאיפה היא באה לפה. מה, אתה הבנת מה שדיבר? הבנתי שיצא בלדי, כאילו זה כאילו כל עניין של עומק. זאת אומרת שהתחושה כאילו שאני קיים זה הדבר כאילו אצלי הכי בסיסי. אני קיים, לפני זה יש עוד משהו קיים. רק אחרי יש עוד משהו, משהו קיים. עכשיו, כדי להיכנס לרזולוציות האלה, אני צריך קודם כל שיהיה לי כלים כדי לראות את זה. דוגמה שאני פותח טקסט. להבחין. מה קורה שאני קורא טקסט, דוגמה מילים. מה עבר לי בראש? איך, כשבא איזושהי הבנה, מה גרם לה לגבוה. נכון, לדוגמה. נכון. ואז לאט לאט לקבל... בפרט כשהיא לא כתובה באופן ישיר. כן, ואז אני מתחיל... זה שאני כאילו עושה את זה הרבה. אתה מתחיל? מתחיל לקבל תמונה. לא, מתחיל לתדאג. מתחיל לראות מה קורה לך בתת מודע. ואז אתה יכול להגיד, רגע, הנה קיר. מה קרה לי בתת מודע לפני שראיתי את הקיר?
אני רוצה לאכול, מה קרה לי בתת מודע לפני אני רוצה לאכול? אני רוצה, מה קרה לי לפני אני רוצה? אני, מה קרה לי לפני אני? קיים, מה קרה לי לפני קיים? אתה מבין? אבל כדי להגיע למה קרה לי לפני אני, צריך מה קרה לי לפני שהבנתי פירוש מסוים בוויינט. מי שאני אומר לו, תגיד לי, למה הבנת את זה ככה? למה לא הבנת את זה אחרת? הוא אומר, עזוב, עזוב, אני לא, מה זה שאלות האלה? מה זאת אומרת? זה מה שהבנתי, מה אתה רוצה? והוא לא מסתכל על הרזולוציות, רגע, תגיד לי, והאות הזאת איך השפיע, וזה מה השפיע? הוא בעצם לא מבין מה עובר לו בראש. אז אם הוא לא מבין מה עובר לו בראש ברמה החיצונית של התודעה, איך הוא יבין מה עובר לו בראש בקצה קצה הוא העמוק ביותר? זה כמו בן אדם שלא מסוגל לשחות ברדודים, איך יכול לעשות קידוח בתוך הקרקעית של האוקיינוס? אתה לא רק צריך להגיע לקרקעית של האוקיינוס, אתה צריך לקדוח בתוך הקרקעית של האוקיינוס ולהגיע לליבת כדור הארץ. אתה מבין? אבל בן אדם אומר, אני לא, אני אפילו לצלול 2 מטר, אני אומר, עזוב, אין לי כוח לצלול 2 מטר. תן לי ישר, תכניס אותי לקידוח של הזה. איך להגיד אותי לקידוח? יש לך לחץ מים, אתה עומד להתמוטט. נכון. אז מה עושים? אז בונים צוללת וכל הסיפור. זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו אני רוצה להסביר לכם עוד שכל יפה. תסתכלו. אם בן אדם רוצה להגיע לקרקעית של האוקיינוס, מה הוא עושה? אז מה עשה מי שעשה לאחרונה? בנה פשוט צוללת. אבל אם בן אדם אומר, אני רוצה לגעת בקרקעית של האוקיינוס עם האצבע, עם האף. רוצה לנשק את הקרקעית של האוקיינוס. אתה לא יכול בצוללת. כן, אבל אתה יודע מה יקרה לך אם אתה תצא מהזה? אתה לא תתפרץ. זה כמו, כן, מה לחץ? זה כמו תשים על עצמך משקל של 100 מיליארד טון על הראש. אתה תהיה שניזלים, אתה תהיה פלאקה. אתה כאילו נקחה. וואי, איך אתה מומים? וואי, איזה קטע. זה תחקירים, הנה, אתה רואה. יש עוד יותר מומקים מטורפים, 11 קילומטר. מה שאני בא להגיד, חברים, תעצרו, תנשמו עמוק. למה תנשמו עמוק? כי לפני שצוללים נשמים עמוק. עכשיו תקשיבו טוב טוב. מה העומק? מה היום? היום יש תחרות צלילה חופשית לעומק. מה העומק שהגיעו? נגיד 200 מטר. חופשי? מה, צלילה חופשית? כן, חופשי. הוא צריך את הלחץ. אתה אומר שאין מצב. הוא צריך את הלחץ. אתה אומר שאין מצב. קשה. טוב, 50 מטר. גם לא. אני אומר לך 200 מטר. אתה אומר זה, נחפש בגוגל, לא משנה. הרעיון הוא, לא אמרתי כלום, תמחק 10 מטר. כל 10 זה אטמוספירה אחת. אני מנסה להעביר מסר, אני מנסה להעביר מסר. המסר אומר שאם אתה רוצה להיות כאילו, אז אתה יכול לבנות צוללת. אבל אם אתה רוצה לגעת, אתה חייב להתחיל לעשות אימונים. זאת אומרת, אם אתה אומר, תראה, מספיק לי להגיע לגן עדן, לראות אותו בתמונה ולחזור חזרה לבד. אוקיי, אז בוא נבנה לך צוללת, תגיע, תחזור חזרה. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה להתנחל שם. אתה רוצה להתנחל שם בקרקעית, עכשיו אתה צריך לעבור אימונים. עכשיו, בדימוי, המים זה מסה, זה לחץ, לחץ נפשי, לחץ שכלי, לחץ רגשי. מופעלים עליך לחצים בדרגות מאוד גדולות. עכשיו, צריך להתחיל לעשות תרגולות. אז מה עושה אותו אחד שצולל בצלילה חופשית כמה עשרות מטרים? מה הוא עושה? הוא עושה תרגולות. כל הזמן מתרגל. מתרגל, ועוד מטר, ועוד מטר, ועוד מטר. אבל אם בן אדם אומר, עזוב, מה אני צריך את זה? תן לי ישר לצלול. תן לי ישר לצלול. מה קורה? הוא מת. טיק טק. אין לו תרגולת, הוא נכנס לצלול. טוב, אני אשמח שאתה תסביר לי בבקשה מה הבנת לגבי למה חשוב להתחיל לנתח טקסטים בעיתון שאתה קורא. למה זה חשוב? צריך מה? רמה של מודעות ועומק מאוד גדולים. מודעות ועומק, מודעות למה? מודעות למה שקורה בתודעה, לבית המשפט השיבה, לאובייקטים, כל מה שנמצא שם, תודעה. צריך להיות מאוד חד ומדויק, והניתוח של כתבות, למשל, דברים שקולים לזה, זה מחדד את המודעות, כי אתה מבין בצורה, זה כאילו רמת קושי יותר
יותר נמוכה ויותר... נכון, כי זה לבושים חיצוניים, זה בסך הכל אמרתי לך, תיכנס שתי רמות עומק פנימה. להגיע ללמה אני חושב שאני קיים, בעומק שלו, זה בעומק האחרון. זה כמו להיכנס 10,000 עומק יותר פנימה. מה אתה אומר? מה זה אומר לך בפועל? עכשיו תשאל שאלה אחרת, למה אני לא, למה לא במפגש הראשון אמרתי בואו ננסה להבין טקסט וויינט? כי לקח לי זמן להבין שאנשים לא מבינים טקסט וויינט. אני חשבתי בטוח, כולם מבינים מה כתוב פה. עכשיו מה שנשאר להם להבין זה למה הוא קיים. עכשיו ראיתי אפילו מה כתוב בוויינט הוא לא מבין, אז איך הוא הבין למה הוא קיים? יש את החלק, יש את הטיעון המנובד שזה... אני מסכים איתך, אתה לא מבין שאתה לא יכול, אתה יכול להתמקד במה שאתה רוצה, אבל אין לך את הכוח הפיזי לעשות את זה. אתה אומר, הזמן שאני מוגבל, אני צריך להוזיז מפה את המסעית. אוקיי, אבל אין לך אפשרות, זה לא משנה. אין לך את היכולת השכלית להבין מה עבר לך בראש לפני שחשבת שאתה קיים, אם אתה לא מסוגל להבין מה עבר לך בראש, לפני שפירשת פירוש על כתבה בוויינט. אני לא משוכנע מאחוז ש... יש לי שאלה, ברמת קושי. זהו, ברמת קושי, אני לא משוכנע שזה... בוא נחשוב, בוא נחשוב, בוא נחשוב. בן אדם אומר משפט ברחוב. ואתה מפרש משפט, ואתה מפרש את המשפט למרות שהוא לא אמר את זה. מה יותר קשה להבין? מה יותר קל או קשה להבין? מה, למה פירשת את מה שהוא אמר בצורה כזו או אחרת, או למה פירשת שטוב הוא טוב ורע הוא רע, ולמה פירשת שאתה פה ולא שם, ולמה פירשת שאתמול שונה מהיום? מה אתה חושב שיותר קל להבין? בסטטיסטית יותר קל, תבדוק לך מה יותר קל לך להבין. אתה לא בטוח. בוא נבדוק. מה אתה לא בטוח? מה אתה לא בטוח? למה אתה מבדיל בין אתמול להיום בזמנים שונים? אתה מבין? לא, את זה אתה מסוגל להבין? כן. מה אתה לא בטוח? כן, אתה מבין? אז מה השאלה? אני לא השתכנעתי שאלה. אני מסביר, יפה. אבל אם תשאל את עצמך למה אני חושב שאני קיים, תוך כמה שעות אתה מפצח את התשובה? אתה עוד לא יודע, נכון? אם תשאל את עצמך למה הבנתי פירוש בוויינט, תוך כמה שעות אתה מפצח את התשובה? חצי שעה, שעה, יום, יומיים? יפה. עכשיו, אם את זה אתה לא... עכשיו, מה שאני בא להגיד שזה אני עושה לך תרגולות. תסבירי בבקשה מה את הבנת. שההבנה שהטקסט בוויינט עוזרת לנו להבין איך המוח שלנו עובד. ולמה זה קריטי? זה קריטי בגלל שכשנבין למה המוח שלנו עובד בטבע המחשבה, נוכל להבין מחשבות שהן לכאורה יותר מחויבות. חשובות. יותר מחויבות, יותר ברורות מאליהם. יותר ברורות מאליהם. אקסיומטיות בשבילנו. לדוגמה, המחשבה שאומרת, אני לא רוצה להיות לבד, אני חייבת להשיג כסף, אני רוצה לחיות כמה שיותר. נגיד, המחשבה הזאת, את כאילו, היא ברורה לך, את אפילו לא, את כאילו ברורה. ואת אומרת, רגע, אבל למה אני מפחדת? אוקיי, מה זה לשאול, שאת אומרת, למה אני מפחדת, זה בעצם לשאול, מה עבר לי במחשבה לפני שפחדתי? אבל הפחד הוא נראה כאילו ברור מאליו. אז מה שעושים, לוקחים טקסט כזה בוויינט, נגיד, רגע, למה הבנתי את זה ולא אחרת? ואז בעצם את אומרת, רגע, למה הבנתי שאני מפחדת ולא לא מפחדת? כי החלטתי, כנראה, כי כשאני מבינה שהמוח שלי, למשל, מכליל את הקודם עם המצטרף, אז המנגנון שאני יכולה להעלות עליו, גם כשאני מפחדת מלהיות לבד, למרות שפתאום, כאילו... יש לך. כמו לכל בן אדם אחר, הדברים בחיים, שהוא אומר, אני לא מבין את עצמי, לא מבין למה אני עושה ככה אם אני מבין אחרת. נכון? זאת אומרת, הוא אומר, אני לא מבין איך המנגנון שלי עובד. אתה רוצה להבין איך המנגנון שלך עובד? עכשיו, מה הוא שואל? בדרך כלל הבן אדם שואל את זה על דברים שהם מחויבים. הוא אומר, תראה, אני מבין ככה, אבל אני גם בטוח הפוך. מה קורה לי בראש? למה? למה אני... למה? מה יש בראש שם מאחורה? אני אומר, כך פרסומת בטלוויזיה. אתה נושא לנתח, למה המילה הזאת גרמה לי להרגיש ככה? איך כל מילה במשפט גרמה לי להרגיש? איך, כי, זה לא המטרה, לא אכפת לי אם אתה מבין את הוויינט, זה לא, באמת לא משנה לי זה. המטרה היא שתהיה מודע לכל התהליכים שקורים לך במוח. ומבחינתי זה ברמת עומק מאוד נמוכה. זאת אומרת,
להבין איך אני מפרש משפטים, זה לא תגיד לי רמת עומק בתה של התודעה באיזה עומק עמוק. זה ברמת הקריאה שאני קורא טקסטים, איך אני מבין אותם? עכשיו, אבל ברמה של דקויות, המיקום של המילים במשפט, כל מילה, מה כל מילה אומרת לי, דברים כאלה, זה כאילו להסביר לך מה, איך המוח שלך עובד בעומק מינוס אחד. ואז אתה נכנס מינוס שתיים, מינוס שלוש, אחר כך לפי מה עובד התחושות, לפי מה עובד זה, לפי מה עובד זה, עד שאתה מגיע למינוס 100 מיליון, עכשיו בוא נראה מה יש בעומק מינוס 100 מיליון. זה מינוס אחד אמרת, לבדוק איפה אומרת המילים, איך מה בא לפני מה. כן, זה הרמה בסיסית, כאילו זה ברמת השפה. דוגמה, תהליכים, לדוגמה נגיד רגשות. נגיד למה אני מרגיש, דוגמה, אתה רואה פה את השפה הזאת? נגיד שולחן. מה אתה חושב על השולחן הזה? מה אתה מרגיש כלפיו? סימפטום שאני רואה. יפה. רגע, אני הסברתי לך פעם על הקטע של הקווים בקוס, אתה זוכר? כן, קודם. עכשיו, אתה היית בו במפגש? לא ראיתי. שום דבר זה לא בטח. לא, בסדר. בסדר, בסדר. עכשיו, אתה רואה את השולחן, נכון? תסתכלו טוב טוב. ריכוז. אני אמרתי לנתח כתבה בוויינט, עכשיו בוא תראה רמת עומק יותר גדולה, אוקיי? אתה רואה את השולחן, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש דברים מסוימים. אתה רושם על נייר, מה אני מרגיש? תראו, קודם כל אתה קורא את הוויינט, מה הבנתי? ריכוז טוב טוב. כתבה בוויינט קורא, מה הבנתי? רושם. איך הבנתי? למה הבנתי? חייב למצוא למה הבנתי את זה מתוך מה שכתוב. עוד פעם, את קוראת את הפסקה, קוראת את השורה, הופכת את הדף, מה הבנתי? את השורה, כי זה לא היה... לא, זה לא משנה, קראת שורה סלש פסקה. אז מה הבנתי מזה? חושמת 100 שורות. עכשיו, כל אחת מהשורות, למה הבנתי את זה מהטקסט? איפה בטקסט היה מרומז הדבר הזה? אחרי שסיימנו את זה, עכשיו אתה רצית רמת קושי יותר גדולה, אתה לוקח את השולחן, אתה מסתכל עליו, מה אני חושב עליו, או מה הוא גרם לי להרגיש, רושם. למה הוא גרם לי להרגיש את זה? ואני רוצה ברמה השילוב של הצבעים, המיקום של הצבעים. מה זה הצבעים? כן, אז הצורות, הקווים, הגדלים. אבל הוא מגיע לסוג כמה של פרשניות של השולחן. נכון, נכון, אבל זה לגרום לו. נכון, אבל זה גורם לו להבין את המוח של עצמו. כשאני מתחיל להבין את עצמי, למה התחושה הזאת הגיעה, מאיפה היא באה, למה אני חושב על זה ככה? אתה כאילו נכנס לרמת... המשקפיים שעוברות מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה. ואז למה אני בכלל מרגיש, מה זה להרגיש, מה זה רצון, מה זה קיור, מה זה... הבנתי. לא, רגע, אבל אתה הבנת? מה הבנת? הבנתי שעכשיו אני אחר כך אני שואל, מה התחושות שלי, דוגמה אם אני קורא טקסט? דוגמה, אתה מסתכל פה על הפסיפס הזה. אז זו פסיפס, תמונה, אתה רואה את התמונה? יש פה תמונה. הנה. תמונה? כן. מה התמונה? מה התמונה לא אומרתי? תסתכל, תסתכל על התמונה שם, שם יש גם תמונה. אוקיי, תקשיב. התמונה פה. עכשיו, מה אתה מרגיש? עכשיו תקשיב רגע, אתה לא עונה לי, אני מסביר לך את המהלך, אתה יושב וכותב את כל הדברים שעולים לך כשאתה רואה את התמונה. ועכשיו אתה צריך להתחיל לנתח למה זה בא לי מהתמונה. ולהתחיל לנתח, ואם הציפורניים היו בצבע אחר, ואם המים היו בצבע אחר, ואיך הזווית של היד השפיעה, ותסתכלו, זה יד בתוך יד, זה לא יד ליד יד, ואם תסתכל, תסתכל עליי, נגיד הידיים הולכות ככה, ואם הידיים היו ככה, ואם הידיים היו יותר פתוחות, ואם האצבעות, תסתכל גם על האצבעות, האצבע היא כאילו בזווית של שבירה כזאת, למטה, האצבע התחתונה, ואם היא הייתה נגיד בצורה יותר מורגלת, תסתכלו נגיד לדוגמה, היד הימנית, היא בזווית יותר עגולה, היד השמאלית בזווית יותר של בסיס. איך זה משפיע על החוויה של התמונה? אני ראיתי זה עכשיו, משהו מאוד יפה, שככה זה נראה לי כמו איזה אנזירה, ואמרת לי פתאום, כמו נגיד שעל הקהל שחור, הייתי רואה איזה מנגיה שחורה או משהו. שאתה רואה פעם? ככה אני רואה איזה... איזה פרשנות? אנזירה, כאילו, בוא נגיד כאילו שהיא עושה איזה... אה, נזירה, אוקיי. נזירה. והפתאום אמרת, בוא נגיד כבר אני שם ללק שחור בציפורניים, זה, אתה יודע, יש מי שעושה את העבודו וכל ה... כן? שולפינקומיים. זה, הוא נגיד לא אפריקה. חברים, מה שאני בעצם מנסה לומר? זה עובד שני, מה כאילו יותר עובד?
לא, לא, רציני. יותר עמוק, יותר עמוק, תראה, מה הרעיון? שאתה לוקח תהליכים יותר אבסטרקטיים ופחות מדידים ומנתח אותם. זאת אומרת, לקחת מה כתוב, ברור מה כתוב. מה הבנתי, ברור מה הבנתי. למה הבנתי? עכשיו פה זה כאילו דבר אבסטרקטי, אתה עכשיו צריך להתחיל לתח רגע, הציפורניים שלה גזורות או לא גזורות? זה יד של גמר בכלל, בקרמה. בסדר, יש פה עוד דבר, יש פה עוד דבר. כמה אצבעות יש פה בתמונה בכלל? שסע. ואם היית רואה עוד אצבע, איך זה משפיע לך על התחושה? הייתה נעלמת. נראה לך שזה משפיע? כן. נגיד כף יד מלאה או לא כף יד מלאה? אבל להגיע לרמה... רגע, תעצרי, תעצרי, רגע, תעצרי, תעצרי, תעצרו. אם עכשיו אני לוקח את התמונה הזאת ומוסיף עוד אצבע של הסרט, ואני שם... אין זרת פה. לא, היא קיימת... אבל לא רואים אותה. היא נעלמת בזווית ראייה שלך. נכון. אם אני אסתכל מאחורי הסרט... נכון. רגע, תעצור, אבל רגע, רגע, תקשיבי את. ריכוז. אבל אם עכשיו אני לוקח את התמונה הזאת, עושה לה קופי פסט, ומוסיף את הזרת. את תרגישי בדיוק אותו דבר, או ש... בדיוק אותו דבר. עכשיו אני שם את זה בתערוכה. אני עושה סקר, כמו שעושים הסתברות בסטטיסטיקה באוניברסיטה, אני מראה את התמונה הזאת ל-100 אנשים, מראה את התמונה עם הזרת ל-100 אנשים. ייתן לי בסוף את אותו אוטפוט, ייתן לי אוטפוט אחר, כי הזרת שינתה משהו בחוויה. נכון? כל פרמטר פה, אם הזרם של המים, הייתי עושה אותו קצת יותר נמוך, תראו נגיד הזרם של המים, הוא עולה לא, לא, לא על הזרם שיורד. יש את ה... אבל יש כאילו סוג של משפך כזה כבר מלמעלה. אם נגיד העיגול, הייתי נותן לו יותר למעלה או יותר למטה, היה משפיע על החוויה של הצופה. לא יודע, אתה לא סגורה על זה. 100% סגורה על זה. רגע, רגע, זה לא מסובך. את לוקחת תמונה כזאת, עושה קבוצת מדגם, משכפלת אותה פעמיים, משנה את הגובה של ה... משנה את הגובה של המים, נגיד, עושה קבוצת מדגם לאלף... איך יצא עם תוצאה מובטת? אז אני בטוח ב-100% שהיא תוצאת עם תוצאה שלה. גם מסביר לאחרים, אבל זה יחס של אחרת, לא תוצאה. רגע, מה שאני בעצם מנסה לומר, זה להבין איך כל פרמטר בתמונה השפיע עליי. אבל זה דקויות שאני לא מצליחה להיות מודעת אליהן, אלא כן אני... ואם את לא מצליחה... אני 8 ימי ביפסנה שלא דיברתי ורק חפרתי לעצמי כל היום, אני חושבת בשקט באולם חשוב... את לא מצליחה להבין דקויות... את לא מצליחה להבין דקויות כאלה? אז תנסי להבין דקויות כאלה. בסדר, אני רק מסביר בשבילו, הוא שאל אותי, הוא אמר לי תעלה את רמת הקושי. אתה רוצה את רמת הקושי, נעלה לך עוד יותר. כן. אתה רואה שם את בין האצבעות של הלמעלה, את הירוק? יש צפיפות של צבע. אם הצבע היה יותר כהה, אם הצבע היה יותר בהיר. זה עוד רב. אני זה לא. נכון, כל פרמטר, כל פרמטר. וכל פעם שמשהו נראה לך מחויב, רגע. ואם הייתי עושה אופסיטי שקיפות לצבע של היד. ואם הייתי עושה מפקסל טיפה את היד. ואם הייתי מוזיז, רגע, ואם הייתי לוקח את היד ומוזיז אותה טיפה ימינה. אם הייתי מוזיז אותה טיפה שמאלה. זה כאילו... זה לא נכון, לא נכון. לא נכון. כי לשים לה לק שחור, זה לא כמו להוזיז את היד ימינה. וזה לא כמו להוזיז את היד בפיקסל ימינה. זה לא אותו דבר. כי יש דברים שנראים לך כמחויבים, יש דברים שנראים לך אפשריים. עכשיו, רגע, רגע, עוד תרגיל, בוא נסבך את זה עוד יותר. קח את התמונה הזאת. אתם תסתכלו, התמונה הזאת נמצאת בין שתי מנורות. נכון? לא כל מנה שאתה לא אותה. עכשיו, תשים לב שהתמונה הרחוקה יותר קרובה למנורה הזאת מאשר למנורה הזאת, נכון? איך המיקום של המנורות ביחס לתמונה משפיע על החוויה שלך מהתמונה? אתה רוצה לסבך את זה עוד קצת? תקשיב. אתה רואה פה למעלה, בזווית העין שלך, נכנס עוד משהו, נכנס נגיד השקע של החשמל שם, נגיד שאתה מסתכל על הקיר, תסתכל עליי, נגיד שאני מסתכל על הקיר, מסתכל על התמונה, בעין אני רואה שם גם שקע של חשמל. איך השקע של החשמל משפיע על החוויה שלי לתמונה? כל פעם תעלה את הרף עוד קצת. אני לפי דעתי הלמידה דרך ציורים היא הרבה יותר חזקה מאשר הכי כמצימה. גם את זה אפשר לעשות, אז אם את זה פעם. אני נוכחתי לדעת בהודו, שאת רוב הטקסטים שלהם הם מציירים אותם.
והילד צריך לעמוד ולפענח בצורת סיבוב. אתה יודע למה, אתה יודע למה דרך אגב, כי בעוד הוא לא יודעים לקרוא ולכתוב. אבל זה נותן להם התפתחות. אני מסכים איתך. להבין הרבה יותר עמוק מדבר שהוא מקובע במישהו שכתב מילה. רגע, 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 עכשיו בוא נסביר את ההפך. אני מבין מה שאתה אומר, אבל יש גם ההפך. מה ההפך? שזה יותר מדויק. פה זה כל אחד, איזה אסוציאציה יש לך? למה יש לך אסוציאציה כזאת? אבל פה זה יותר מדויק, פה זה יותר מנותח. אני אומר שזה יותר מוסגר, לא מדויק, אני מסגר. אבל זה פתוח. נכון. נכון. אתה מתמונן משהו, אתה לא מגדיר אותו אפילו במילים, אתה רק רואה. בזה, בתמונה? למשל. ולכן בטקסט זה יותר מוגדר, זה יותר מדיד. כל מה שבאתי להגיד לכם, הרעיון הוא שבן אדם אומר, תראה, מדגדג לי, נגיד בן אדם אומר, תראה, הרי יש לי עקיצה ברגל, מאיפה זה בא? עכשיו הוא אומר, מדגדג לי ברגל, מאיפה זה בא? עכשיו בן אדם אומר, מדגדג לי שאני קיים, מאיפה זה בא? אתה רוצה לדעת למה אתה מרגיש שאתה קיים? אתה צריך לדעת למה אתה מרגיש משהו מסוים לגבי הטקסט. למה אתה מרגיש יופי כשאתה רואה את השולחן? אם אתה לא מבין למה אתה מרגיש יופי כשאתה רואה את השולחן, איך אתה רוצה לדעת למה אתה מרגיש שאתה קיים? או למה אתה מרגיש שמשהו קיים? נגיד, עכשיו, לא על הקיים, נגיד לדוגמה, את אומרת, אני מרגישה כעס על מישהו, למה אני כועסת עליו? למה? תשובה, בואי תנסי להבין למה הרגשת את הפירוש. תני את סיכום. התרגול הזה של אם זה בטקסטים או לקחת כל דבר ולנתח אותו, אז הוא בעצם איזשהו אימון שכלי לעשות הפרדה בין פרשנויות לעובדות או בין משהו אובייקטיבי למשהו סובייקטיבי, וזה לכלעצמו כשנבוא לבדוק את ה... את מה שיותר קשה לנו לבדוק בחוויה, למשל זה שאני קיים, אז יהיה לי יותר קל להבדיל בין פרשנות לעובדה, להגיע לשורש. אני מעניין אותי, האם החוכמולוג שיושב שם, האם הוא מודע, האם הוא מבין כיצד זה שהוא אוכל עכשיו משפיע על רמת הריכוז שלו במה שאני מסביר? לא, לא יודע. עכשיו, אני לא יודע מה יותר חמור, אם הוא מבין את זה או אם הוא לא מבין את זה. כאילו, אם הוא לא מבין את זה, זה חמור מאוד. ואם הוא מבין את זה ובכל זאת הוא אוכל, זה עוד יותר חמור. איך אתה חושב, איך אתה מבין? תגיד לי, האם אתה מודע לכך שלאכול דורש רמת ריכוז? תענה למה ששאלתי אותך, אתה מודע לכך שלאכול דורש רמת ריכוז? אתה צריך להתרכז, איך אתה לא... זה לוקח לך משאבים מסוימים. כן, אבל גם הרעב לוקח לך משאבים. אוקיי, הרעב משאיר אותך יותר דרוך. הוא ראשון, בתרום שלו, הוא מסר, מה? אתה מדביר את זה שיותר קל להתרכז כשאני עושה שני דברים בבת אחת. כי ככה את לא שמה לב שאת לא מתרכזת. ועכשיו, זה כמו שהיה מישהו אמר כשאני מעשן, שהוא מעשן... גרס או משהו, הוא אומר אני יותר מרוכז בנהיגה. למה? כי כשהוא מעשן הוא לא שם לב שהוא עושה טעויות. עכשיו,